שלום חברים יקרים וברוכים הבאים לאילת. מאחוריי כן אם רייקר. מתחילים. שלום חברים יקרים וברוכים הבאים לערוץ. והיום אני עם כן אם רייקר. תגידו לו שלום לעולה החדש הזה שהגיע אלינו השנה, שנת 2025 לישראל, והתחיל להיות משווק ביבוא סדיר דרך חברת כן אם עופר אבניר. אז אני עם החבר שלנו הגעתי מאילת, ואני ממש כאן ליד עקבה, ירדן. תפסתי לוקיישן ממש נחמד על קו המים כדי לדבר קצת על הכן אם רייקר ולספר קצת מה אני חושב על הכלי הזה וגם איך הייתה לי הנסיעה איתו היום לאילת. אבל רגע לפני שאני אתחיל, אני אנסה בכלל להבין מה אנחנו רואים פה. יש כאן בעצם אופנוע בתצורת 3 גלגלים, כאשר הגלגל האחורי זה ממש כמו גלגל של רכב בקוטר 145, ושני גלגלים קדמיים קטנים. בהחלט לוק מסקרן, לוק מעניין, לוק עם הרבה תהיות לגבי התנהגות, ואני הולך להפתיע אתכם, כל מי שחושב לזלזל בתצורה הזו או לחשוב שהמהנדסים של כן אם לא יודעים מה הם עושים. אז אני הולך היום לספר לכם כאן בערוץ מה הסיפור של החיה המדהימה הזו שעונה לשם רייקר. אז רגע לפני שנתחיל בואו נדבר על מה החטיבה היוקרתית הזו של כן אם. כן אם מבית בומבדיר, יש לה חטיבת אוף-רוד ואון-רוד. באוף-רוד אנחנו רואים את המבריקים, כלי הסייד ביי סייד, ובאון-רוד אנחנו רואים את הרייקרים והספיידרים. אז הכן אם רייקר כאן שלפניכם זה איזושהי החלאה בין אופנוע לטרקטורון, אם תרצו, לאיזשהו רכב, והדבר הזה הוא מאוד מעניין מבחינת הנהיגה שלו, ובתור בחור שמתחרה בישראל בטרקטורונים, הכן אם רייקר פשוט נפל לי כמו כפפה ליד, ותכף אני אסביר ואני אגע בהכל. יש לנו הרבה מה לדבר וננסה גם לעשות את זה בקצרה, אחרת אנחנו לא נסיים לעולם. רגע לפני שנתחיל ונברור ונחקור ונבין את ההתנהגות של הכלי הזה, אני רוצה לדבר קצת על הגרסה הזו של הרייקר. מנוע 900 סמ"ק רוטקס, המנוע של המבריק, שנכון לומר אגב מבריק, אבל אני מדבר בשפת העם. בשפת העם היום היא מבריק. אז בעצם המבריק המוכר והאהוב, יש לנו כאן בעצם את המנוע שלו, רק בלי טורבו, מה שמספק לנו 82 כוחות סוס. אחיו הגדול נקרא הספיידר, 1300 סמ"ק, שכבר יש לו 115 כוחות סוס, שהוא כלי יותר תיור, יותר מנהלי, בעוד הרייקרים בעלי אופי ספורטיבי יותר בעיניי. לגבי הגרסאות של הרייקר, יש את הרייקר הרגיל, יש את הרייקר ספורט שכבר מגיע עם בולמים של KYB, ויש את הרייקר רלי, הרייקר שלפניכם, שהוא כבר מגיע עם ג'אנטים של OZ, עם אופציה לכוון את המתלים של KYB, עם שלל תוספות ואבזורים כמו מדרסים יותר רחבים, כמו מגני ידיים וגולת הכותרת, אקזוז מבית אקרפוביץ', הכל מקורי כאן בגרסת הרלי. שזה אומר, חבר'ה, גרסת הבסיס 109,000 שקלים, וגרסת הרלי הקיצונית 140,000 שקלים, ואת הספורט אנחנו פוגשים איפשהו באמצע מבחינת המחיר. מי שהפרוטה מצויה בכיסו ויכול להרשות לעצמו את האבזור, אני יותר הייתי ממליץ ללכת באמת על גרסת הספורט והרלי, בפרט בגלל הבולמים של KYB שהם מטורפים ומשככים את כל הדרכים בצורה פשוט נעימה וכיפית. העוברים ושבים פשוט מתפעלים מהכלי הזה, ואנשים לא מפסיקים להתלהב מהכלי, ואפילו משטרת ישראל היקרים שלנו באים לראות את הרייקר לראשונה בישראל כאן באילת. אני שנייה אחת הולך להגיד להם שלום.
חברים היקרים והאהובים, מה איתכם? בסדר, נו, ראיתם פעם משהו כזה יפה? אז אחרי שאפילו משטרת ישראל שלנו היקרים עצרו, הצטלמו ושתו קפה עם הרייקר, אנחנו יכולים להמשיך בסקירה שלנו ככה בנחת. אז מה שקורה עם הרייקר, כפי שדיברנו מקודם על שלל הגרסאות, אני רוצה שנעבור במעבר חד ובלתי צפוי להתנהגות של הקנם רייקר. אבל רגע לפני שאני אעשה את זה, אני רוצה רגע לשבת עליו ברשותכם. שימו לב קודם כל המושב הזה, מושב אור אלקנטרה כזה, פשוט מדהים. יש לנו פה ידיות לנוסע מאחור, שאגב בישראל המושב השני מגיע כסטנדרט, ויש לכם שלל תוספות שאתם יכולים להוסיף לכלי הזה, כמו למשל ארגז צד, כמו למשל מערכת סטריאו. ניתן להחליף את הפלסטיקים האלו לצבעים. זה מיתוג של העסק שלי ברטוב, מדבקה ששמתי על השחור, אני חושב שזה נראה מקסים. אבל בגדול הפלסטיקים האלו נשלפים, וגם באתר אתם יכולים לראות כל מיני אופציות של איך זה נראה עם כל מיני צבעים, ותקבלו כמובן מפרט אבזור מלא, שתוכלו להחליט איזה אבזור בא לכם. אוקיי, ברגע שמתיישבים על הרייקר, המדרסים האלה ניתנים לכוונון על ידי הרמה של המדרס, ואפשר להזיז את זה קדימה ואחורה, ככה שכל אחד ימצא את התנוחה האידיאלית עבורו. כנ"ל לגבי הכידון, מרימים פה את הקליפס הזה, אפשר למשוך את הכידון קדימה ואחורה, לקבל תנוחת ישיבה כמו כפפה. לגבי המושב של הקנם רייקר הוא מאוד מאוד נוח. חבר'ה, אני עשיתי 300 קילומטרים לאילת, לרגע לא כאב לי הטוסיק, פשוט נהניתי בטירוף. מבחינת המנוע הזה של המבריק, הוא זמין, הוא מלא מלא בכוח, הרצועת כוח שלו כל כך חלקה. אולי אני רגע אגיד לשוטרת החברה שלנו, בגלל שעושה לי רעש עם האוטו לזוז, אבל נראה לי שהיא כבר זזה לבד, יופי. ברגע שמנסים להשוות הרי אין לנו באמת מנועים גדולים עם תמסורת אוטומטית ללא גיר. והדבר הכי קרוב לזה אלו דווקא המקסי סקוטרים בעולם הקטנועים. אממה ששם, את החזק ביניהם, למשל הטימקס, 560 הוא 47 כוח סוס. כאן יש לנו תמסורת אוטומטית לחלוטין עם 82 כוחות סוס. אתם יכולים להבין את ההבדל, להבין את העוצמה, שזה פשוט מטורף. עכשיו, שימו לב שגם זה לא 2 צילינדרים, זה 3 צילינדרים. 3 צילינדרים, 82 כוחות סוס, תמסורת אוטומטית מלאה. חבר'ה, גז, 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 רק גז. שום דבר אחר לא יעניין אתכם מלתת גז. הכלי הזה הכי מפתה לתת גז, כל כך כיף לתת איתו גז, והסאונד הממכר הזה שיוצא מהאקזוס של הקרפוביץ', ואני בטוח שגם הרבה ישראלים ימשיכו וישפרו כמו בארצות הברית, פשוט ייתן לכם מכונת פאן. המון אנשים מתלהבים מאיך שהוא נראה, וכולם רוצים לשבת, וכולם רוצים להצטלם, אבל זה לא הכי חשוב. כי הכלי הזה יכול להטעות אתכם, בגלל שהוא כל כך סקסי, אז אתם יכולים להסתכל על החיצוניות שלו בלבד. אבל חבר'ה, הכלי הזה הוא של מותג על קנם. הכלי הזה הוא פשוט מתנהג בצורה מטורפת, המכניקה שלו פה מטורפת, באמת הקצה, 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 הקצה של המכלולים, הכל פה כמו שעון שוויצרי, הכל פה לפי הספר, ומי שחובב רכיבה וחובב נהיגה, פשוט יעוף על הכלי הזה. בואו נדבר קצת על איך מתנהג הכלי הזה, והנה יש לנו פה עוד בחור סקרן שמגיע לראות. חבר'ה, זה הקצב, כל דקה עוצר מישהו, לא רק פה, גם בדרך, וצריך המון סבלנות לרוכשים החדשים של הקנם רייקר. לי יש את הסבלנות הזאת, אני גם אוהב להסביר, והאדון פה שהצטרף, אתה גם יכול לשמוע ככה חלק מההסבר בלייב, ישירות לערוץ היוטיוב. אני רוצה עכשיו לדבר קצת על ההתנהגות של הכלי הזה. חברים, כל רוכבי הטרקטורונים שיש כאן, אני אמרתי שזה כמו כפפה ליד. בהטיית גוף נכונה, שמאלה וימינה בסיבובים, הכלי הזה ידע לקחת סיבובים במהירויות של 130 ו-140 קמ"ש. לכן אמרתי לכם, אל תזלזלו בתצורה, כי המהנדסים של קנם עשו פה עבודה פנטסטית. חוץ מזה, הכלי הזה גם חוצה את רף ה-170 קמ"ש. מנוע של מבריק כבר אמרנו, 82 כוחות סוס כבר אמרנו, תמסורת אוטומטית כבר אמרנו, יחס כוח משקל נפלא לא צריך אפילו לפרט, כן? כי זה לא מבריק בגודל שלו.
אז ככה שההתנהגות פה, מי שרוצה לקחת לקצה ומי שרוצה טיפה להטות את הגוף ככה בסיבובים ולהיכנס לזה לעומק, הוא יקבל פה מכונת מלחמה, מכונה כיפית. איפה שבא לכם לנסוע איתו. אגב, שימו לב שכביכול הגרסה הזו נקראת רלי, לא הייתי ממליץ לקחת את זה לשטח קיצוני, אבל כן מי שרוצה לחוות עם זה שבילים עדינים, אני לא חושב שיש פה שבילים נחמדים כאלה של אילת שאני לא יכול לנסוע איתו בכיף, ואפילו יותר מזה אני אפילו יכול להגיע פה לראשי הערים, כל עוד הדרך לא תהיה משובשת מדי, כי בכל זאת אין לי פה 4x4, יש פה הנעת יחיד, אני אפילו לא יודע איך לקרוא לזה, אז צריך לשים לב לגבי הדבר הזה. טוב, אז החבר כאן שאיתי שאל אותי הרגע אם זה אופנוע או טרקטורון, וזו השאלה שאנחנו צריכים לדבר עליה, כי השאלה השנייה שלו הייתה רישיון של מה זה. אז שימו לב שהקנם רייקר, בשביל לנהוג עליו צריך רישיון A, רישיון אופנוע ללא הגבלה. לגבי מה זה הדבר הזה, אני חושב שזה החלאה של בין אופנוע לטרקטורון. זאת אומרת, אדון, מי שרוצה ליהנות מאופנוע, אבל עם התנהגות שמאוד מזכירה טרקטורון ובטיחות כמעט כמו של רכב. עוד נגיעה חשובה לגבי ההתנהגות, כפי שאמרתי לכם קודם, הספורטיביים ביניכם, אם בא לכם לסחוט אותו חזק ולקחתי איתו סיבובים במהירויות מטורפות, אתם יכולים להטות את הגוף שמאלה, ימינה, ממש לעבוד איתו בצורה ספורטיבית, ואלו מכם שמחפשים צ'יל, שימו לב, יש לכם כאן בקרת שיוט, אתם יכולים לנעול אותו על איזה מהירות שאתם רוצים, וממש להתנהג עם הדבר הזה כמיני רכב. בשונה מאוד מאופנוע שדורש ממך להיות כל הזמן מרוכז. כל אבן הכי קטנה בכביש עם אופנוע יכולה להיגמר באסון, והקנם רייקר הוא מאוד מאוד בטיחותי ביחס לאופנוע. ככה שזה משלב את כל העולמות. אז מצד אחד, אם מישהו רוצה אופנוע ורוצה ככה לרכב בצורה חשופה וליהנות מהנוף ומהרוח, אבל מצד שני מחפש כלי בטוח, אין לי ספק שהקנם רייקר הוא הכלי הנכון, בפרט שאפשר. לקחתי איתו כאן עוד נוסע בביטחה, לא צריך לפחד מאיזה כתם שמן או מאיזושהי אבן קטנה. הקנם רייקר הוא כלי בטיחותי וכלי מרגש, וזה באמת עונה לנו על כל הצרכים. בואו אני אניע לכם אותו, אני אראה לכם גם איך עושים את זה. שימו לב, ברגע שאני נותן פה נגיעה על הסטארט, הלוח שעונים נדלק, שימו לב שהכלי הזה יש לו בסך הכל 400 קילומטרים. יש לי את הידית הזו שזה בעצם פארקינג, וזה בעצם סוג של דרייב. אגב, עם הכלי מגיע מפתח נעילה שאתם יכולים לנעול אותו בפארקינג ואז אף אחד לא יכול לגנוב אותו. ובשביל שהוא יניע אני נותן דווקא קליק לכיוון למעלה עם הידית גז, שומעים את הצפצוף, סטארט, עם ברקס, והמנוע של המבריק מתעורר לחיים. בקרוב מאוד אני אעשה לכם סרטון רכיבה על הקנם רייקר, שתוכלו לשמוע אותו צורח מהאקזוס של הקרפוביץ'. ידעים אתכם לגלות שהסאונד שלו הוא ממש כמו של מבריק, שזה ממכר בפני עצמו לכל חובבי הז'אנר. רגע לפני שאני אסיים אני רוצה לדבר על למי הקנם רייקר מתאים. אז כל מי שחלם כל חייו אופנוע וזה לא יתאפשר מכמה סיבות, זה יכול להיות סיבות בריאותיות, זה יכול להיות סיבות שהוא עצמו אין לו כישרון לרכב על אופנוע, זה יכול להיות שבמשפחה לא מרשים לו לרכב על אופנוע בגלל הסיכון הכרוך בכך. אז הקנם רייקר זה הכלי האידיאלי עבורו או עבורה, מכיוון שמדובר כאן בכלי בטיחותי מאוד ביחס לאופנוע. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את חוויית האופנוע, אנחנו מקבלים פה כידון חשוף, אנחנו מקבלים פה צורת ישיבה של אופנוע, אפילו מזכיר קצת אופנוע ארלי כזה, אבל מצד שני אנחנו מקבלים פה יציבות ובטיחות שאנחנו יותר מכירים מעולם הרכב. עוד קהל יעד מטורף של הכלי הזה, מכירים הרבה טרקטורוניסטים שפשוט לא רוכבים על אופנועים, אז שימו לב טוב טוב כל חובבי הטרקטורונים.
יש לכם כלי on-road חדש, יש לכם כלי לכביש, אתם גם יכולים להצטרף לחגיגה ולצאת לטייל ברחבי הארץ בכלי רישוי צהוב חוקי לחלוטין, כי ברגע שאתם תעשו נסיעת מבחן על הקנם רייקר הזה, אתם תתאהבו, כי אתם תרגישו בבית, אתם תרגישו שאתם בטרקטורון שלכם. כמובן שצריך קצת זמן להתרגל למרכב החדש הזה של 3 הגלגלים, אבל ללא ספק יהיה לכם כיף ואתם תרגישו בבית, ואני בטוח שרבים מרוכבי הטרקטורונים שלא התחדשו באופנועים עד היום, ייכנסו לנישה הזו של הרייקרים. מבחינת התג מחיר של הרייקר, לא כולם התחברו לכך, יש כאלו שיגידו שזה יקר. אני יכול להגיד לכם מהניסיון שלי, שמה שזול עולה יקר, ושבסוף שמדובר בחטיבה יוקרתית כל כך כמו קנם, ועם המיסוי בישראל, המחיר החל מ-109,000 שקלים אני חושב שהוא סביר. ושוב, מדובר פה במשהו ייחודי, מדובר פה גם במוצר ברמת איכות הכי גבוהה שיש. זה לא איזשהו מוצר סיני שידליק לך מנורה כל יומיים, מדובר פה בטופ של הטופ, באחת החברות המובילות בעולם, והדבר הזה עולה כסף. כמו שיש רכבי יוקרה, יש גם מותגי פנאי של יוקרה, וקנם בהחלט משתבצת שם. אם אתם רוצים לשאול שאלות לגבי הקנם רייקר, אתם מוזמנים לעשות את זה כאן בתגובות. אם מעניין אתכם בכלל לשמוע עוד על הכלים האלו, גם על הרכיב הגדול הספיידר, תעלה פה סקירה מקיפה בקרוב, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהישאר מעודכנים. עד אז, אני הייתי טל עציון, תודה רבה שצפיתם, נתראה בטסט ולוג הבא.